שלום חברים, צהריים טובים. אני נמצאת בקריית ארבע, ליד חברון. יש פה ככה נדנדה שמצאתי. הגענו ממש, היה לנו נסיעה טובה והלך טוב. ויאללה, אני מאוד מתרגשת. זה שבת ממש מיוחדת, שבת חיי שרה, בערך 30,000 איש מגיעים לכאן, כי בעצם פותחים את מערת המכפלה, ששם קבורים 4 זוגות, אדם וחווה, אברהם ושרה, יצחק ורבקה ויעקב ולאה, רחל קבורה במקום אחר. ואני רוצה ככה לדבר איתכם, אז היי למי שיצטרף, על איך מתאהבים באורח חיים בריא ואיך נהנים מהשינוי. כי אחד המפתחות לשינוי זה לאהוב את הדרך. כשאנחנו ממוקדים רק בתוצאה ואנחנו לא נהנים מהדרך, אז יכול להיות שנשיג תוצאה, אבל יהיה לנו מאוד מאוד קשה לשמר את השינוי, כי לא כיף לנו, כי לא טוב לנו. ואני אומרת שאפשר להתאהב באורח חיים בריא, ממש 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 אפשר. זה לא רק למי שהוא שוחר בריאות מלידה, או מי שעוסק בתחום, גם האדם פשוט יכול להתאהב באורח חיים בריא. ואני רוצה לתת לכם כמה עקרונות שאני עשיתי היקש מהפרשה, אנחנו בפרשת חיי שרה. אמנם קוראים לפרשה חיי שרה, אבל יש פה עוד המון סיפורים שלא קשורים רק לשרה באופן ממוקד אליה. ואני לקחתי את סיפור השידוכין של רבקה ויצחק, שזה סיפור מאוד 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 מיוחד. ובעצם כל הדרך, כל המסע שכביכול יצחק, אברהם אבינו, אליעזר, שהוא היה העבד של אברהם אבינו, כל הסיפור הזה שקורה כאילו, שמתואר בפרשה, ממש יכול ללמד אותנו איך אנחנו מתאהבים באורח חיים בריא ובכלל בכל שינוי שאנחנו עושים. אז קודם כל, הדבר הראשון שאני חושבת שמאוד מאוד מאוד, מאוד בולט, זה שאליעזר יוצא לחפש. הוא ממש יוצא, הוא עושה, בוא נמשיך את פרשת לך לך, עושה לך לך, והוא ממש יוצא לכיוון השינוי, יוצא כדי למצוא. והצד הראשון צריך להבין שקודם כל התאהבות זה תהליך, זה לא קורה ביום אחד, בסוף אנחנו נבין מה זה באמת אהבה, איך מולידים אהבה. אבל חשוב להבין שכדי להתאהב במשהו, כדי באמת ליצור את ההנאה הזו של הדרך, צריך לצאת לדרך. עכשיו, אני מכירה המון אנשים שהם שנים רוצים לעשות שינוי, אבל הם לא יוצאים לדרך, הם לא עושים שום צעד קטן. אז אני יכולה לפנטז ולדמיין, ומחשבה יוצרת מציאות, אבל לא, אני אומרת שעשייה יוצרת מציאות. ובעצם אליעזר בא ואומר לנו, צאו, אתם מחפשים שידוך, אתם מחפשים משהו, צאו לדרך. והבן אדם יצא לדרך. וזה מבחינתי כאילו א', ב', אני תמיד אומרת, התלמידות שלי ידע לא מתגמל, מעשים מתגמלים, אז גם אם אתם יודעות הכל, וגם אם אתם יכולות לכתוב ספרים על איך משנים ואיך עושים ואיך יורדים במשקל, כל עוד זה לא יתורגם למעשים, זה פשוט לא יהיה, זה פשוט לא יקרה, וזה פספוס. אנחנו רואים שבהמשך הדרך שבעצם אליעזר יוצא, אז הוא מתפלל, הוא מתפלל להשם והוא מבקש ממנו, הוא אומר לו, תראה לי, תעשה לי סימן שאני אמצא את האישה הנכונה. ויש כאן עניין של אני, איך שאני רואה את זה, שאתה מתפלל רגע לפני שאתה פועל, אוקיי, הוא יצא והתחיל להתפלל. זה בעצם אומר לנו שאנחנו צריכים להיות כל כך בענווה ולהבין שהשינוי הוא לא רק מאיתנו, כלומר שיש מצב גדול מאוד שאני אפול במהלך הדרך. מה זה יש מצב? אני אפול, כן? כי החיים זה נפילות ועליות ונפילות ועליות, במיוחד כשרוצים לעשות שינוי. אבל כשאני מקשרת את השינוי שלי למשהו שהרבה יותר גדול ממני, אז אני בעצם אומרת לעצמי, אני לא לבד, השם איתי, או באמת זה לא משנה, כאילו כל אחד במה שהוא מאמין בו. וכשיוצאים לשינוי באיזושהי יראה, עם כוונה, עם תפילה, מבקשים שיעזרו לנו, זה כל כך משאיר אותנו בענווה, זה כל כך מאפשר לנו לגשת לשינוי, לא ממקום של כוחי ועוצם ידי, ואז גם כשאנחנו נופלים, אז אנחנו לא מתרסקים. ותפילה מבחינתי זה כאילו, אנחנו כל כך תולים בעצמנו את השינוי, כל כך מרגישים שזה בכוח שלנו, ברצון שלנו, וזה כל כך לא נכון. אנחנו כל כך אנושיים, כל כך מועדים לטעות, כל כך מועדים לנפילות, אבל אם אני מחוברת למשהו שהרבה יותר גדול ממני, ואני מאמינה בבורא עולם, ואם אני מחוברת לכוח העליון הזה, שכאילו אור אין סוף, מה זה בשבילו עכשיו לעזור לי לשנות את אורח החיים שלי? בשבילו זה כאילו, זה כלום. אז הצלחה היא מובטחת לי, וזה באמת אליעזר מלמד אותנו, וזה מדהים, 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 מדהים בעיניי. והדבר הבא שמאוד מאוד בולט זה שהוא מגיע לבאר, והוא ככה מבקש שישקו אותו, הוא מבקש מרבקה, ורבקה לא רק שהיא משקה אותו, אלא היא גם משקה את כל הגמלים שלו. ובעצם רבקה יוצאת מגדרה, ממש ככה, באמת, יש את חסד מאוד מאוד גדולה.
ואני יודעת באמת על עצמי שבהתחלה, בתחילת שינוי, אנחנו חייבים לצאת מגדרנו, חייבים לתת מעבר. ההתחלה של השינוי היא מאוד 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 קריטית. אם אנחנו לא נצא מגדרנו, ואנחנו ככה נהיה בינוניים וננסה, נחליט שאנחנו עוברים לאורח חיים בריא, אבל לא נעשה ולא נתכונן ולא, מה שנקרא, כמו שאמרת, זה מתחבר לעשייה, אבל זה עשייה שהיא יוצאת דופן, כי אני תמיד אומרת, ה-80% של העשייה בהתחלה זה מה שיקבע את כל הדרך, כלומר, זה איזושהי תנופה, זה נותן לנו תנופה, זה נותן לנו איזשהו סיפוק, ברגע שאנחנו נצא מגדרנו זה אין, אנחנו נראה את השינוי, ולא רק זה, יש כאן עניין של נתינה, לתת מעבר, ומבחינתי לתת מעבר לעצמנו, זה לכבד את עצמנו ברמה הכי עמוקה שיש, שגם כשקשה לי, אז אני בסדר, אני בנתינה לעצמי, אני לא שוכחת שאני בדרך, וזה חלק מהשינוי, וגם אם נפלתי, אז אני נותנת לעצמי את הכוחות לחזור ולקום חזרה. כלומר, יש כאן איזושהי אמירה שהיא גם כלפי עצמי, וגם כלפי אחרים. תודה, מוריה, איך הכובע? חמוד, נכון? שזה מה זה כיף בחורף כובעים כאלה. עכשיו, יש עוד משהו שמאוד מאוד מאוד חשוב בעניין החיפוש, בסדר? אליעזר מחפש ליצחק אישה, מחפש אישה יהודיה, אוקיי? לא גויה. ואנחנו חיים, אין מה לעשות, אנחנו חיים בעידן של התבוללות, ויהודים שולחים גויות, יהודיות שולחות אפילו עם ערבים, כאילו באמת יש איזשהו פספוס. מה, מה? כן, אז עוד שתי דקות, אני אסיים את הלייב. אוקיי, מעולה, אז אני כבר עוד שתי דקות נבוא למערה. ויש בעצם התבוללות, עכשיו תשימו לב, התבוללות, יש את המילה בלבול. ברגע שאנחנו מתחילים לעשות סדר, וזה באמת ברמה הטכנית, תחשבו כאילו יש מזון שהוא בריא לנו יותר, ויש מזון שהוא פחות בריא לנו, אז אם אנחנו רגע נעשה את ההפרדה הזו של מה אמור להיכנס לגוף שלי, מה מחיה אותי, מה מזין אותי, מה יחיה את הנפש שלי, מה ייתן לי כוחות, מה ייתן לי אנרגיה, אז גם נורא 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 עוזר, ואליעזר ידע שהוא הולך להביא ליצחק אישה יהודיה, כי זה הבחירה, זה הציווי, ואותו דבר כאילו גם כאן אנחנו, ברגע שנבחר נכון ונעשה את ההפרדה הזו, ומה שנקרא, יש כל כך הרבה בלבול, כל כך הרבה ידע ברשת, כל כך הרבה טיפים, זה מותר, זה, ברגע שכל אחת תעשה רגע שנייה קאט ותבין מה נכון לה, יהיה לה הרבה יותר קל לאהוב ולהתמיד. והדבר האחרון, בגלל שאנחנו חייבים לצאת למערה, וזה בעיניי, זה כל המהות של הלייב הזה, מסופר בעצם על יצחק שהוא מביא את רבקה לאוהל, וממש כתוב יכניסיה לאוהל או משהו כזה, אני לא מצטטת מדויק, ואז כתוב שהוא אוהב אותה ויהווה יצחק. כלומר, רק אחרי כל המסכת, כל מה שהוא עבר, החיפוש, ההפרדה, אמרנו, הקטע של ההתבוללות והנתינה והחסד, באמת, כאילו יש פה ממש שלבים עד שרבקה נכנסת לאוהל, רק אחר כך הוא מתאהב בה. וזה מה שאני, המסר שלי אליכם. אנחנו בעידן של היום חושבים שכדי לעשות שינוי, אנחנו צריכים איזושהי התרגשות, איזושהי אהבה, צריכים לאהוב ירקות, צריכים לאהוב פירות, צריכים לאהוב אוכל בריא, ממש לא. אנחנו לא צריכים לאהוב שום דבר, אנחנו צריכים לצאת לעשייה, ואחרי המסעים משכו הלבבות, ומשם נולדת אהבה. ככה מתאהבים באורח חיים בריא, כשפתאום מתחילים להרגיש טוב, שיש אנרגיה, שיש לי שליטה עצמית במה שאני אוכלת, שאני מרגישה שאני מזינה את עצמי, שאני מרגישה שאני נותנת לגוף שלי את מה שמגיע לו. אז הכל חוזר, הגוף מתגמל, ומשם נולדת אהבה, אהבה אמיתית, אהבה שהיא מבוססת על בנייה, על שורשים, על ערכים, על העמקה. וזה מה שאני מלמדת בקורס בוחרת לאכול נכון. אנחנו לומדים להתאהב באורח חיים בריא. אף אחד לא בא מאוהבת, גם אני לא הייתי מאוהבת, זה תהליך. אז אגב, כל מי שמעניין אותה לקבל פרטים על הקורס, אז היא מוזמנת לפנות אלינו בפרטי. ובקרוב אנחנו יוצאים עם עוד משהו מטורף, אתם בטח תשמעו עליו. כרגע אני לא יכולה לספר יותר מדי, כי זה די בחיתולים, אבל הולך להיות מהמם. ויאללה חברים, אני אאחל לכם שבת שלום, שבת מבורכת, אוהבת אתכם המון המון המון. אנחנו יורדים כרגע לעשות סיבוב במערה, וזהו, נתראה בלייב הבא. נתראות, ביי ביי.